אתם חברי הכנסת, אתמול היית בוועדת חוץ וביטחון, בדיון עם הפצרת, אם אינני טועה. שמע, מה עוד נאמר? הקטישה שם שהיא עברה מצד חברי הכנסת. אתה יודע, בסופו של דבר, אפשר לדבר על אחדות מחוץ למשכן הזה, אבל המשכן הזה הוא הכל חוץ מאחדות. נכון, תראה, ספרתי בדיון, היו 25 חברי כנסת. היו שתיים, זה גם לא סוד מי, טלי גוטליב ולימור סון הר מלך, שגם דיברו בבוטות. לימור ישבה גם ליד הפצרית, לא הפסיקה להעיר להערות מהצד, והביאו חוסר אמון במישהי ובמשהי. וזה בעיניי הקצה, גם טוב עשה חבר הכנסת אדלשטיין, יו"ר הוועדה שהוציא את טלי גוטליב, אני חושב שהיה צריך לעשות את זה שעה קודם, גם אמרתי את זה, בשלב מסוים אפילו אמרתי לה שהיא שאלה אותה שאלות על התחקיר המבצעי שמתקיים, היא נאמר בתחילת הדיון שזה בניגוד לחוק להתייחס לזה. ושוב אני אומר, אין פה תום, אין פה איזושהי תמימות, יש פה אנשים שזה באג'נדה שלהם לקעקע את הצבא, ואת מוסדות המדינה כדי להוציא את נתניהו ואת הממשלה זכאים מבחינת האחריות לשבעה באוקטובר. יש פה תוכנית עבודה מאוד מסודרת, אבל, וזה אבל חשוב, רוב 25 חברי הכנסת שהיו שם, כולל קואליציה ואופוזיציה, באו להקשיב לפצרית, שאלו שאלות ענייניות, חלקם היו נגדה, חלקם היו בעדה, הרוב פשוט באו לשמוע, להתעדכן. אני חייב לומר שהיא אמרה דברים מאוד לעניין, דרך אגב, דווקא רוב הדברים העניינים לא דלפו החוצה,